זה נראה מאוד פשוט, אבל זה רחוק מלהיות פשוט, אבל עדיין אנחנו נשמח לאמץ מישהו שהפוך להיות צ'רקסי ליום, ומי הראשון להתנדב לנו? מישהו אחר פצוע ברגל. אז אתם כולכם מועמדים להעדפה, הבאה היא סצנה מאוד עממית שייכת לאחד השבטים הקדומים בהר הקווקז, קוראים לזה אבא זאווש, קצב מדהים, תלוו אותה בפנות כפיים, אבא זאווש! Thank you.